שלום, שמי ארנסטו וולמן, סוכן ביטוח פנסיוני באלמנטרי. עוסק בכל תחומי הביטוח. פנסיה, ביטוח חיים, ביטוח בריאות וסיעוד, תאונות, רכב, דירה, עסק וגם נסיעות לחו"ל. אני רוצה לספר לכם על עולמו הפנימי של סוכן הביטוח. סוכן הביטוח קם כל בוקר, רואה את הלקוח לפניו, ומה הוא חושב, איזה הגנות להעניק לו על מנת שיהיה לו שקט נפשי. אני בעל ניסיון רב בתחום הביטוח, כמוכם אני שירתתי בצה"ל מספר שנים ושם צברתי ניסיון בתחומים הכלכלה והתקציב. בנוסף, אני אעזר היום לכמה גופים בעמותות חברתיות בכל הנושא של ביטוחים. כל הנושא הזה מאפשר לי לתת לך, להעניק לך את השירות הכי מתאים לצרכיך. ולכך להעניק לך את השקט הנפשי שאתה נדרש. בשנות הניסיון הרבות שלי, אני עזרתי להמון אנשים במצוקתם. אנשים שחלו במחלה קשה, שהיו נזקקים לניתוחים, נזקקים לתרופות שאינם בסל, או שלא עלינו היו גם סיעודיים. הם נזקקו בי, באו והפעילו את הביטוחים הפרטיים שלהם. יש גם אנשים, לא עלינו, שהם במצוקה בגלל תאונת דרכים, שם אני נמצא עם הביטוחי הרכב שלהם. לא מזמן היו הרבה הצפות בבת חפר. הבתים נסוקו. אני, בתור סוכן ביטוח, הייתי שם לעזור למשפחות. גם בפנסיה אני עוזר. אנשים שיוצאים לפנסיה באים ומקבלים את הייעוץ, גם לחסכונות, וגם אם אתה רוצה לנסוע לחול, אתה נזכח לסוכן הביטוח. אם אתה רוצה שאני אלווה אותך בייעוץ המקצועי בכל התחומים של עולם הביטוח, ואם אתה רוצה שאם במצוקתה אני יהיה זה שיהיה לצדך, תתקשר אליי עכשיו, אני אבוא אליך, אני אעשה לך את הייעוץ הכי טוב שיכול להיות, תקבל תיק משפחתי לתפארת בכל תחומי הביטוח.